בדיוק הוא שלח לי הודעה, וואו. איזה בושות, וואו. בא לי לזכור לכם. אומייגאד! להוציא עוד ועוד איפור. ביי ביי! איזה איפור אני מעיפה. זה של נועה קירל. היי חברים, אז זאת הפעם הזאת בשנה שאני מסדרת את כל קולקציית האיפור שלי. אני חושבת שאני הולכת להעיף משהו כמו 90% מקולקציית האיפור שלי, אני מקווה. אם ראיתם את הוולוג הקודם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, שניקיטה עשה גלח, ממש הוריד את כל השיער בוולוג, ובדיוק הוא שלח לי הודעה, וואו, תזכה לחיים ארוכים, הוא עכשיו בעבודה. ואני קיצרתי עוד את הפוני. מה אתם אומרים? תגיבו לי בתגובות. כדאי לי להסתובב ככה עם הפוני כשהוא מפוזר, או לשים סיכות. בואו ננסה, נראה איך זה נראה. יפה לי ככה? איזה בושות, וואו. זה איפור שבדרך כלל אני משתמשת בו ביום יום. כאן יש לי פלטות איפור ועוד כל מיני טרילילית. ליד האלקס, אם אתם זוכרים, יש את הארון בגדים, וממש מעליו יש את רוב האיפור שלי. וכאן יש איפור חדש שבא לי לזכור לכם. בוא נעשה איפור בסיס מהר. טיפה לפריימר. מייקאפ. זהו. יש לי כאן פודרה של יאנה פרוביז, קוראים לה Bright and Blur. היא אבקתית, ועדיין לא ניסיתי אותה. אורטל חברה שלי אמרה לי שהיא חורשת עליה. לוחצים ויוצא חומר. אמורה להיות שקופה, בוא נעשה ככה. זה נותן מראה מט, שזה בדיוק מה שאני אוהבת בפודרה. זה לגמרי שקוף, זה לא נותן איזה צבע, שזה מעולה. I like it, girl! אני מקווה שזה כזה יתקבע ויישאר על הפנים. קניתי את זה בסופר פארם בתקופה שזה היה טרנדי בטיק טוק. זה של אסנס, קוראים לזה What the Fake. יש בזה צ'ילי. זה אמור להיות ממש חריף, כזה שורף על השפתיים. זה אמור כאילו להגדיל את השפתיים. אני ראיתי בטיק טוק שזה עבד למלא אנשים. זה לא נשאר כל הזמן, זה נשאר כזה לזמן מסוים. אני אנקה את השפתיים מכל המייקאפ. ככה נראות השפתיים שלי בלי כלום, מאות דקות כמו שאתם רואים. יש איזה ריח חזק של מנטה. כגלוס, זה ממש יפה. אומייגאד, אני מתחילה להרגיש קצוצים. לא יודעת, אנשים התחרפנו בטיק טוק, אומייגאד, איזה חריף זה, לא. עם הזמן זה יותר ויותר מהקצץ, אבל זה עדיין לא כאילו, אומייגאד, שורף. עברו כמה דקות, אני לא ממש רואה הבדל, אולי ממש בקטנה. אז כאן מיכל מהעתיד. אז כמו שאתם יודעים, אני מאוד אוהבת את סוויט וויט. ממש עוד מההתחלה שלהם אנחנו עובדים ביחד. ועשינו לכם מלא פעילויות במהלך השנים. ובדיוק עכשיו הם יצאו בפעילות חדשה שתקשיבו, היא אחת השוות שלהם. הם בנו בעצם בית ממתקים ענק של סוויט וויט, שיש בו מלא ממתקים. ועשרה אנשים מכל העוקבים שלהם בעצם יוכלו לזכות בדבר המטורף הזה. לא יודעת, תשתמשו בזה לחתונה, סתם ככה. מסיבת ממתקים עם חברים, בת מצווה, מה שבא לכם, אתם מחליטים. אגב, הפעילות הזאת היא גם באינסטגרם שלהם וגם בטיק טוק שלהם, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור לפעילות, אז לכו תעקבו אחריהם באינסטגרם, תיכנסו לקישור ותשתתפו בפעילות, כי החוקים באמת הם סופר קלים, אז המון בהצלחה, אני מקווה שאתם תזכו, יענו מי שצופה בוולוג הזה, ויאללה, בואו נמשיך בוולוג. אז אלין כהן שלחה לי כמה ממוצרי האיפור שלה. אז יש כאן חמישה מוצרים. סומק קרמי, שהוא בגוון פלור, ממש ורוד פוקסיה. מאוד אהבתי את האריזה. פנסי שמנסי. זה ממש קרמי. או, וואו, פיגמנטי. סוואץ', וואו, גרל. אני אעשה כזה טוש, טוש, טוש. ולחייך. אני בכוונה לא שמה יותר מדי, למרות שזה נראה ששמתי מלא, אבל אני מבטיחה ששמתי מה זה קצת, זה פשוט שזה פיגמנטי ברמה מפחידה. זה נמרח טוב. אהבתי, ונראה לי שאני הולכת להשאיר את זה בקולקציית האיפור שלי. יש גם מברשת למייקאפ. במספר 2, וואי, הייתי משתמשת בזה, איזה בסה. אני אשתמש בזה אולי לטיפה לברונזר, ככה לחמם את הפנים.
אריזה חמודה, מברשת עצמה, נעימה, לא יותר מדי, לא כזאת פלאפית וגם לא כזאת דחוסה. נשים קצת את הברונזר, רק צריך להיזהר איתו. נראה לי זה יהיה יותר טוב להנחת מייקאפ מן הסתם. אני לגמרי הולכת להשאיר את המברשת הזאת. עכשיו אני אוריד את הליפ פלאמפין. נעבור לליפ ליינר, שזה עיפרון שפתיים בגוון אולד מאני. שמתי לב שכל המוצרים בלבן. אני אתחום אותן. וואלה, אני אוהבת את הצבע. זה קרמי, נמרח בקלות. זה גם פוסט וואץ'. אהבתי, אני רוצה להשאיר את זה גם. נעבור לליקוויד ליפסטיק שהוא מט. הוא בגוון מיי מיי. אריזה יפה. מאוד אהבתי. וואי וואי, יוצא מזה יותר מדי חומר כשמוציאים את זה מהטוב. המברשת עצמה ממש עבה, שזה אני לא ממש אוהבת, כי ככה קשה לדייק. ככה זה נראה. אוקיי. זה ממש מרגיש לי כמו אותה פורמולה שהייתה לה פעם. אני זוכרת שמאוד אהבתי את הליקוויד ליפסטיקס של אלין. הייתי חורשת עליהם עד שכאילו הם נגמרו לי. רשום כאן שזאת כן פורמולה חדשה. בואו נבדוק עד כמה זה עמיד עכשיו. וואו! אין סימן! עמיד לגמרי, וואלה אהבתי. מה שאני לא אוהבת זה שזה מרגיש יבש על השפתיים. זה למה לאחרונה אני פחות אוהבת ליקוויד ליפסטיק ואני יותר אוהבת כל מיני גלוסים או שמנים. אני רואה שיש לה פה ליפ אויל, שמן שפתיים בגוון רזברי. חמודי. זה לגמרי נוזלי. המברשת קצת גדולה הייתי אומרת. זה בול גוון של פטל. בואו נבדוק את זה. המברשת נעימה. וואי, יש לזה ריח של פטל. האמת זה ממש לא מרגיש כמו שמן שפתיים. זה מרגיש פשוט כמו גלוס. כגלוס אהבתי את זה לגמרי. זה כן נותן כזה יותר ברק וזה יותר לחוטי. עכשיו השפתיים לא מרגישות לי יבשות. אני הולכת להשאיר את זה בוודאות. ואני אוריד את זה. קצת קשה להוריד את הליקוויד ליפסטיק. זה כבר אומר שהוא עמיד. הדבר האחרון שאני רוצה לנסות זה גם משהו שפעם היה טרנד בטיק טוק. זאת המסקרה של מייבילין, סקיי היי. אם אתם זוכרים, מלא בנות עשו לזה קמפיין. ככה המברשת נראית, אני מאוד אוהבת שהיא דקה. נשים קודם שכבה אחת. אני אוהבת את זה שהפורמולה רטובה. איזו מסקרה אתם חושבים שהיא הכי טובה? אפשר לראות את ההבדל בין הריסים שלי. זה כן מעריך, אבל זה לא עכשיו בטירוף. היא כן מהבה את הריסים, אבל היא לא מפרידה את הריסים. ואני כן אוהבת כשזה מפריד. אני כן הולכת לשמור אותה. ויאללה, בוא נתחיל לסדר. אני אעביר לקופסה הזאת את כל האיפור שלי. מוכנים להיפטר מהמון איפור? אז כמו שאתם יודעים, משנת 2022 אני התחלתי תהליך של יותר סדר ומינימליזם, כי אני שואפת באמת להיות יותר מינימליסטית, וזה למה אני אוהבת כל הזמן להוציא עוד ועוד איפור שאני לא משתמשת בו, שאני לא צריכה אותו, או שיש כאן איפור שהוא פג תוקפו, וגם אני לא צריכה שיהיה לי יותר מדי כפילויות במוצרים. אני לא צריכה 100 גלוסים. המצב יחסית טוב, כאילו אין לי כזה הרבה איפור, כמובן זה תלוי במתבונן. יש כאלה שיסתכלו ויגידו, וואו, מיכל זה יותר מדי, ויש כאלה שיגידו, מה, זה ממש קצת. צילמתי ליוטיוב מלא ולוגים שלי מסדרת את האיפור, ואם אתם תלכו ממש לוולוגים הראשונים, אתם תהיו בהלם. פעם היה לי א' הרבה יותר מבולגן, וב' הרבה יותר איפור, וככל שצופים יותר בוולוגים, רואים איך אני לאט לאט מצמצמת את הקולקציה שלי. אגב, אני אשים לכם קישור של הפלייליסט עם כל הוולוגים שסידרתי את האיפור אי פעם. פיזרתי את כל האיפור שאני אוכל לראות הכל. יאללה, בוא נתחיל להעיף איפור. ביי ביי, בואי ביי, ביי ביי, it's over. כמה אני מעיפה. ביי גם לך, זה יכול להישאר. אתה גם שרדת. כמה שורדים יש לנו כאן, ממש הישרדות. ביי ביי. אתה מודח, כפרה עליך. אתה מקולקל כמו החיים שלי. כמובן ששומרת. ממך אני אאלץ להיפרד.
עליך אני שרופה. מברשות שומרת כמובן, כולן טובות. אתה איתי עד הקבר ומעבר. חיים בלב נשאר. לא אהבתי עליך חיים שלי, ביי ביי. גם ביי ביי. אתה עוד שנייה נגמר, נסיים אותך. יש לך ריח מסריח להתראות. שרופה לך על הצורה. אתה חיים שלי. כמובן. ואתה, חיים שלי. אתה בסדר, אני כן צריכה אותך אבל. וזה פחות, נראה לי אני אאלץ להיפרד ממך חיים. או, כפרה עליך, אני ואתה זה סיפור אהבה. זה קשה, מעיין אהובה. נראה לי אתה קצת ישן, אז ביוש. כל מי שחדש ועוד לא פתחתי אותו מהניילון, נשאר. בבקשה. אתה הלבלב שלי, ואתה לא. זה לא אתה, זה אני. אתה כל מה שאני יכולה לבקש באיפור. כנ"ל אתה חיים. נשמה! עם השמאלה. זה ישן! למה? ביי! אוף, אני משאירה מלא איפור, זה לא טוב. אני לא עומדת במילה שלי. בך אני לא משתמשת, אז למה? וואו, אתה אהבת חיי. אלץ להיפרד ממך. אתה הדבר הכי טוב שקרה לי. אתה עוד שנייה נגמר. טוב, יאללה, ביי. נראה לי אני יכולה להיפרד ממך. אתה אש על הגולש. בקושי נפטרתי מדברים. זה פשוט לא הגיוני. השארתי פה מלא איפור. זה ממש נגמר. למה שמרתי את זה? ביי. יאללה, יש כאן עוד כמה שרוצים לעוף? אני צריכה רק ברונזר אחד. אני לא צריכה שניים. אני רואה שהם די אותו גוון. זה יותר מדי בהיר לי. זה מזכיר קצת פודרה. אני אאלץ להיפרד. הגוון הזה אני לא אוהבת. את זה אני כן אוהבת. אז יאללה, ביי. אני לא צריכה שני סמקים שהם קרמים. נראה לי שאת הישן אני אוציא. אין, אתם לא שימושיים לי ליום יום. אני מצטערת. בזה עד עכשיו לא השתמשתי, אז למה שאני אשתמש בזה? ביי. תכלס, האודם הזה כבר לא מתחברת אליו. אני אעיף אותו. מזה אני נפטרת. טוב, די, גם את זה אני לא צריכה בתכלס. אני אפרד. אני לא צריכה שני ליקוויד היילייטרים. אתה נפרד ממני. סיימתי. כל היד שלי מלאה בסוואצ'ים. וואו, סוף סוף. אז מכל האיפור שכאן אני הולכת להיפטר, וזה כל האיפור שלי שאני הולכת לשמור אותו. חילקתי את זה לפי קטגוריות ככה שאני אראה הכל מול העיניים וזה יהיה לי יותר מסודר. לפני שאני אכניס את האיפור לכל הארגוניות האלו, זה ממש, אבל ממש, מלוכלך. יאללה, בוא נלך לשטוף את זה. עכשיו אני אכניס את כל האיפור לארגוניות. צמצמתי די הרבה, הייתי אומרת איזה 50%, אז את הארגונית הזאת אני לא צריכה, אין לי במה למלא אותה, אז אני אתן אותה למישהו. זה הזמן לחפוף את המברשות ואת הספוגיות המלוכלכות. שאתם אוהבים שאני תמיד מראה לכם איזה איפור אני מעיפה, אני אראה לכם גם הפעם. חוץ מהארגונית הזאת, הספרי מייקאפ לרגליים של קרליין, שאני פשוט לא משתמשת בו למרות שהוא ממש טוב. הגלוס של קרליין גם, שאני מאוד התלבטתי אם להשאיר אותו. פשוט יש לי גלוס דומה לזה. הגלוס הזה של בי קוסמטיקס, שהוא מאלף. פשוט אני גם לא משתמשת בו, הוא ממש מיוחד, הוא ממש כמו זה של יאנה פרוביז, והוא מהמם. אני פחות משתמשת בהם, הם שקפקפים כאלה. וואי, אני חייבת לעשות לכם סוואץ'. תראו את הזהב ותראו את הסגול, אימאלה ואבאלה. ליקוויד ליפסטיק של מייבילין, פחות מתחברת לגוון. החלטתי בסוף לוותר על ה...
ליקוויד ליפסטיק של אלין כהן. אני רוצה שממש יהיו לי כמה בודדים ולא יותר מדי. קנה לגבי הליקוויד ליפסטיק הזה של ליביז, שגם אני אוהבת אותו, הוא עמיד, אבל מנסה להיות מינימליסטית. השמן שפתיים הזה של נועה קירל עם סופר פארם, האמת שאני לא ממש משתמשת בו, והליקוויד ליפסטיק של קיילי ג'נר, שכן אהבתי אותו, אבל לאחרונה אני גם פחות מתחברת למראה המט בשפתיים. הגלוס הזה של ליביז, שגם אהבתי אותו, אבל יש לי מלא גלוסים בגוון הזה. הטינט של אנה זק עם סקרה, לאחרונה אני פחות בן אדם של טינט, אז אמרתי, טוב, יאללה, ניפטר מזה. זה של ניוד סטיקס, זה בעצם סומק קרמי שהוא בסטיק, אני הרבה פחות משתמשת בו בתקופה האחרונה. הברונזר הזה של אסתי, שאני כן אוהבת אותו, אבל אני כן רוצה שיהיה לי ברונזר אחד ולא יותר מדי. הסומק של קיילי ג'נר, שגם הוא נחמד, אבל אני לא צריכה יותר מדי סמקים שהם פודרה. קנה לגבי הסומק הזה של אסתי, שהוא בגוון נדיר, אבל גם יש לי יותר מדי סמקים, אני לא צריכה. הפלטה הזאת של קיקו מילאנו, שהשתמשתי בה הרבה, ולאחרונה פחות. הליקוויד ליפסטיק הזה של נועה קירל עם סופר פארם, שעכשיו אני רואה שהוא התייבש לי, אז ביוש. המייקאפ הזה של קליניק, שהוא ממש ישן. הגלוס הזה של יאנה פרוביז, שהוא פשוט ממש ישן. הפריימר לפנים הזה של מון פלטין, שהוא כבר מקולקל. השפתון מג'יק של ביוטי קר, ויש בפנים פרח שזה סופר מגניב, אני פחות משתמשת בו בתקופה האחרונה. העיפרון גבות הזה של מייבילין, קוראים לזה טאטו בראו. צד אחד זה עיפרון לגבות, הצד השני זאת פשוט מברשת, אני גם לא משתמשת בזה ביום יום. זה של מיקה מייקאפ, זה סרום מתיחה, זה כבר ממש ישן. זה השפתון של אנה זק עם סקרה, שפשוט סיימתי אותו כמו שאתם רואים. העיפרון שפתיים הזה של פלורמר, שהאמת שחרשתי עליו בטירוף, לא יודעת, אני כבר לא אוהבת את הגוון הבורדו החזק הזה. ולגבי העיפרון שפתיים של קיילי ג'נר, אני גם אוהבת אותו ואני כן השתמשתי בו הרבה, אבל הגוון שלו בהיר מדי על השפתיים. זה גם אותו דבר, גם של פלורמר, יותר מדי בעיר, זה עושה לי את השפתיים חיוורות ואני לא אוהבת את זה. העיפרון של אנה זק עם סקרה שאני חולה עליו, הבעיה שהפקק נפל ויש לי עוד כמה כאלה באותו גוון, אז אמרתי, טוב, אני פשוט כאילו לא צריכה עוד אחד. זה גם סתם מלכלך את שער האיפור כשאין פקק. והסומק הזה שהוא גם מהקולקציה שלה איתם, שאני חורשת עליו יום יום, פשוט אני לא צריכה שיהיו לי כמה סמקים שהם קרמים, אז שמרתי את זה של אלין כהן שהוא חד. המסקרה הזאת של לוריאל, שיש לה שני שלבים, האמת שאני מאוד אהבתי אותה, חרשתי עליה בטירוף. זאת הפרו אקסטרה אקסטרה לארג' ליפט. היא כבר די התייבשה לי והחומר די נגמר, אז זהו, ביי. ורק שתדעו שהתוקף של מסקרה זה 3 חודשים מהרגע שפתחתם אותה. בוא נגיד שחרגתי בקטע הזה. וזאת המסקרה של לוריאל, לאש פרדייס. וגם היא כבר זהו, חרשתי עליה, היא ממש התייבשה. זה של ג'ייד, אייליינר, שאני לא משתמשת בו. זה גם של ג'ייד, שחרשתי לזה על הצורה, אני מאוד אוהבת את האודם הזה. שפתון הזה של סוקו, שגם חרשתי עליו בטירוף, הוא עוד שנייה נגמר. האודם הזה של מק, שהוא בגוון כזה, האמת שהשתמשתי בו מלא, אבל אני לא צריכה יותר מדי אודמים בגוון הזה. הפריימר לשפתיים של מק, שהאמת אני פשוט לא משתמשת בו. השני אפרונות אודמים של מייבילין, שזה סופר סטיי אינק קריון, האמת שהשתמשתי בהם הרבה, אבל האחרונה פחות מתחברת למרקם והנראות של זה. הליקוויד ליפסטיק של אסתי, שאני מאוד אוהבת אותו, סופר עמיד, אבל אין, אני לא צריכה יותר מדי. של נועה, שואו טיים, שזה היילייטר, שמאוד התלבטתי אם להשאיר אותו, כי אני כן אוהבת אותו, אבל אני לא צריכה מלא היילייטרים שהם נוזליים. של אנה עם סקרה, אני מאוד אוהבת את
את האודמים שלהם. ספציפית הגוון הזה הוא ממש בהיר לי על השפתיים. לא יודעת, הוא יותר מדי ניו... לא, האמת שאני כן אוהבת אותו. קשה לי להיפרד. אני לא צריכה אותו. די, מיכל, את לא צריכה. זהו, סלמת. אז זה כל האיפור שאני לא הולכת לשמור אצלי, אז אני אביא את זה לחברות שלי ולאחיות שלי שיהפכו את זה לסטרילי ומי שתרצה שתיקח. בעיקרון סתם שתדעו, לא רצוי להעביר איפור מפנים לפנים. ויאללה, בוא נסדר את קולקציית האיפור שלי. אז כמו שאתם רואים, מעכשיו כל האיפור שלי הולך להיות על הארון השחור הזה. זה לא יהיה בתוך האלקס וגם לא יהיה על השולחן. העברתי את המברשות לכאן וגם את הפלטות צלליות שלי. כאן יש את ה-RCK, כל הספוגי מייקאפ, הג'ל גבות, מחדד, פודרות, עפרונות שפתיים ועיניים. שפתוני לחוט, גלוסים שהם שקופים וגלוסים שיש להם צבע, היילייטרים, מייקאפים. כאן זה כל הסמקים שלי וכאן זה הפריימר לפנים. כאן זה כל האודמים, כאן זה ליקוויד ליפסטיקס, קונסילרים, מסקרות והפודרות שלי, וכאן זה הסטיק. וזהו. אני מה זה גאה בעצמי, הצלחתי לצמצם מלא איפור, ואני גם אוהבת איך שזה נראה. אם אשכרה הגעתם עד לנקודה הזאת בבלוג, אז תגיבו בתגובות אודם שחור. זה תמיד מעניין אותי עד כמה אתם באמת מקשיבים לי. אז ניקיטה חזר מהעבודה, ועכשיו אני אחליף בגדים שנצא לאימון. Let's go! טוב חברים, אז חזרנו ואני הולך עכשיו לחמם לנו אוכל, אנחנו נאכל ארוחת ערב וברגע הזה אנחנו נסיים את הוולוג. אז אם אהבתם, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תפרגנו באיזו תגובה מחמיאה ככה, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.